קהלת מחפש את השמחה לאורך כל הדרך, וכל פעם הוא חוזר לזה. אבל כל פעם הוא מחפש אותה במקום אחר. מה שנעשה היום זה פשוט נעבור בכל התחנות שעבר קהלת, ולמה הוא לא מצא את השמחה באותה תחנה. וכיוון שקהלת לא מצא את השמחה בכלל, אז אנחנו נצטרך אחר כך להתוות דרך להשיג את מה שקהלת לא השיג. עכשיו, יש מושג שנקרא הנאה. או באנגלית קוראים לזה pleasement. הנאה היא לא שמחה. זה שני דברים שונים. ואנחנו לא מחפשים את ההנאות, כי הנאות אפשר לקבל באלף דרכים, לא צריך שיעור בשביל זה. אבל כן צריך שיעור של לקבל את השמחה. עכשיו, זה קשור עם מה שאנחנו צריכים ללמוד היום, ואנחנו נמצאים כאן בסוף פרק ח', בפסוק ט"ו, ושיבחתי אני את השמחה, אשר אין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח. שימו לב, אחרי שהוא עובר דרך כל כך ארוכה בספר, הוא עדיין דבק באמירה הזו, שאין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח. והוא ילבנו בעמלו כל ימי חייו, ושנתן לו אלוהים תחת השמש. אבל תראו מה שכתוב בהמשך, וראיתי את כל מעשי האלוהים, כי לא יוכל האדם למצוא את המעשה אשר נעשה תחת השמש, בשל אשר יעמול אדם לבקש ולא ימצא, וגם אם אמר החכם לדעת, לא יוכל למצוא. כלומר, בסופו של דבר, הוא לא מצא. אז אנחנו עכשיו נעבור על התחנות אחת אחת, זה מה שחשוב שאתם תכתבו. תחנה ראשונה, פרק ב', פסוק ב'. אמרתי אני בליבי, לחנה אנסך בשמחה. רואה בטוב. זה הניסיון הראשון, תחנה ראשונה. והנה גם הוא הווה. למה? לשחוק אמרתי מהולל, ולשמחה מה זו עושה. אז התחנה הראשונה של השמחה הייתה שחרות והוללות. ויש הרבה אנשים שחושבים כך. נכנסים למועדון, נכנסים למקום שבו יש תזמורת, שותים. מה עומד מאחורי התחנה הזאת? מה שעומד מאחורי התחנה זה לשכוח מן הצער ולהיכנס רגע לחיים דמיוניים של שמחה. בתקווה שהמצב הדמיוני הזה יימשך גם אחר. זה, אני לומד את זה מן המילים, אנסך בשמחה. זה בריחה מן המציאות. ומדוע זה נכשל? כי בסופו של דבר, האדם חוזר אל המציאות. והוא חוזר אליה במצב יותר קשה מאשר הוא נכנס אליה. זאת תופעת הסמים של היום. והיא תופעה מאוד נפוצה. זאת אומרת, דווקא התחנה הראשונה של ספר קהלת, זו התחנה שנכשלים בה רוב האנשים, במיוחד הנוער, שהוא מחפש באמת. למה התוצאה היא יותר גרועה מאשר הכניסה? מפני שכאשר האדם עובר בחזרה מן הדמיון אל המציאות, הוא נוחת אל המציאות, אז הנחיתה היא קשה. ניתן לכם דוגמה, לא ששמים. לא ששמים. אדם יחס לחתונה, רוצה לשמוח. יש תזמורת, יש שירה, כולם רוקדים. והתקווה שלו היא שאת הרגע הזה הוא ימשיך אותו הלאה. בפועל, אחרי זמן, נגמרת החתונה. נניח שהוא לא הולך הביתה, אלא נשאר עוד קצת. לאט לאט אנשים עוזבים, עד שנגמר הכל, באים המלצרים, באים מי שמנקה, שוטפים את האולם, חבים את האורות,
ואז פתאום האדם הזה עומד מול אולם חשוך, רק מים על הרצפה, ואחר כך סוגרים את האולם. באותו רגע, זו, הוא חוטף אכזבה מאוד קשה, כי הרגע הזה יותר גרוע מאשר הרגע לפני שהוא נכנס. אז במילים אחרות, הבריחה מן המציאות היא טובה לאותו רגע, לאחר מכן הנפילה היא יותר קשה, ואז הוא מנסה להחזיר את הרגע בדרכים לא שגרתיות. ולכן אדם מדרדר מסם לסם, מבריחה לבריחה, עד שבסוף הוא מתעסק. אז הנה אמר, לשמחה מה זו עושה? אני אמרתי, לשחוק אמרתי מהולל, ושמחה מה זו עושה? אין שמחה. אז הנה התחנה הראשונה, והתחנה הזאת נשללה. ואני דווקא הדגשתי אותה הרבה, מפני שבתחנה הזאת נכשלים רבים מאוד, ואחר כך הם יוצאים מאוכזבים, והתוצאות הן קשות. תחנה שנייה, פרק ב', פסוק י'. וכל אשר שאלו עיניי לא עצלתי מהם, לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח מכל עמלי. השמחה הזאת היא לא שמחה של שחרות ועוללות, אלא זו שמחה של צבירת רכוש, שלטון וכוח. אתם תראו אנשים שהם, יש להם את הכוח, אם הם בעמדות מפתח. אז הם נהנים מכל רגע שהם, מהאקשן, מהפעילות, מזה שהם בעצם אומרים מה יהיה ומה יתבצע. כמובן, צבירת רכוש. מי לא חושב שעל ידי צבירת רכוש הוא יהיה שמח? כמעט כולם. והנה שלמה המלך אומר את הדבר הזה, אני עשיתי את הכל, עד כדי כך כל אשר שאלו עיניי לא עצלתי מהם. תראו לצלכם שאני מסתכל על ההר הזה, אומר, ההר הזה אני רוצה שיהיה שלי, מיד רשום בטאבו שלך. אני רואה בניין, אני רוצה שיהיה שלי, מיד ישם. אתה רואה מכונית, עולה מיליון דולר, אני רוצה שהיא תהיה שלי, תהיה שלי. כל ששאלו עיניו של שלמה המלך, לא עצל מהם, יש יותר מזה? אז אולי זה מביא לשמחה. זו התחנה השנייה. התוצאה היא, תראו את ההמשך, ופניתי אני בכל מעשיי שעשו ידיי, בעמל שעמלתי לעשות, הנה הכל עבר ורות רוח. פניתי אני לראות וכולי, כי מי האדם שיבוא אחרי המלך. מה הבעיה פה? הבעיה פה היא שפתאום נוצרת תחושה שכל מה שצברתי יעבור למישהו אחר. יעבור ליורשים, האם היורשים ראויים. כלומר, התחושה הזו של האכזבה היא בעצם מפרקת את כל התחושה של השמחה שהייתה מקודם. והאכזבה היא מאוד עמוקה והוא נכנס לפחדים. כלומר, במילים אחרות, ברגע שאדם צובר רכוש וכוח, שזה אמור להביא אותו לשמחה, וזה באמת מביא אותו לשמחה, כך הוא אומר, לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח מכל עמלי. אבל מיד אחרי זה, הוא מתחיל להרהר מה יהיה ההמשך. ולאן זה יגיע הכל. ואז שוב פעם, האכזבה היא פה גדולה מאוד, כי למעשה לא השקעתי כל כך הרבה, ולא רכשתי כל כך הרבה. אז אין לי כל כך הרבה אכזבה שאני מעביר את זה הלאה. אבל אם השקעתי השקעה אדירה כזאת, וזה ייצא ממני, אז פתאום האדם מתחיל, זאת אומרת, התחושה הזו היא מחרסמת פה, ולא נותנת לו לספור. נכון. אבל אנחנו בתוך עמי אנוכי יושב. המציאות היא שכל אדם תמיד יש כמה ילדים, ולא כל הילדים תמיד הם הולכים בדרך שהוא רוצה שיהיה. ניקח את שלמה המלך בעצמו. היה לו בן רחבה, כדוגמה. הוא היה הבכור. היו לו 1,000 נשים, היו לו 700 נשים שרות, 300 פילגשים. מ-700 נשים לא יוולדו 700 ילדים, ומתוך כל ה-700, הבכור היחיד, המשובח שבהם היה רחבה. והוא קרא לרחב העם, מן הסתם, כדי שירחיב את גבול העם. ומה התוצאה? נחלקה המלכות לשניים. הוא זה שגרם לנזק הכי גדול לעם ישראל,
לחלוקת מלכות ישראל לשניים, יהודה וישראל. אז אם שלמה המלך מדבר על מישהו שהוא מפחד שהוא יבזבז את כל מה שהוא עשה, אז זה קרה לו. אז כך שהדוגמה האישית פה היא, כן. אתה מזכיר לי את חזקיהו המלך. חזקיהו המלך, ישעיהו בא אליו וכעס עליו, ואמר לו, אני מנבא, הוא ניבא בשם השם, שכל האוצרות שיהיו לו יעברו למלך בבל. אז הוא אמר לו, טוב דבר השם שדיבר. אז הסתכל עליו ישעיהו, אמר לו, מה? אמר לו, כן, כי יש שלום ואמת בימיים. אחרי המבול. אבל זה לא נורמל. נמשיך הלאה. אתה יודע, היה קיסר רומא, קליגולה, או נירון קיסר, אני לא יודע, אחד מהם. שרומא הייתה נשרפת, הם ישבו על המרפסת של הקיסרות, של הארמון, וצהלו לראות את רומא עולה באש, בלהבות. אבל זה פסיכיות, זה משהו פסיכי, זה משהו חולי נפשי, זה לא... אוקיי, תחנה שלישית. פרק ג' פסוק כ' ב'. כף ב' וראיתי כי אין טוב מאשר ישמח האדם במעשיו כי הוא חלקו. מה השמחה הזאת? אנחנו מתקרבים לשמחה אמיתית, כלומר שמחת היצירה, שמחת העשייה. זו כבר מתחילה להיות שמחה אמיתית, כי בריחה באמצעות שתייה, באמצעות שכרות, היא ממש מהלך גרוע. צבירת כוח ושלטון, היא יוצרת בעיה שנייה שמפרקת את השמחה. אבל זה הדבר, התחנה השלישית הזאת היא הרבה יותר רצינית, כי היא מתקרבת לאמת, שאדם יוצר שמח במעשיו. יש יותר מזה שאדם שמח בשמחת היצירה. אני תמיד דורש את זה בשבע ברכות, בחתן וכלה. יש בשבע ברכות, שלוש ברכות ברכות היצירה, יוצר האדם, אשר יצא את האדם בצלמו והתקין ממנו בניין עד עד, אחר כך, היצירה, שהכל ברא לכבודו, אחר כך יוצר האדם, עוד פעם יוצר האדם. אחר כך יש שלוש ברכות של שמחה, משמח ציון בבניה, אחר כך משמח חתן וכלה, אחר כך משמח חתן עם הכלה. אז יש לנו יצירה מצד אחד, כמו מנורת שבעת הקנים, שלושה קנים מצד אחד, זה יצירה, שלושה קנים מצד שני, זה השמחה. קנה אמצעי, יש בו גם שמחה וגם יצירה, שזה היין, אבל מה אני רוצה לומר? אני אומר להם, חתן וכלה, אתם עכשיו שמחים, אתם יודעים במה אתם שמחים? שסוף סוף אתם יכולים לעשות, לבנות בית כמו שאתם רוצים, ולא כמו שההורים מכתיבים לכם. אז כל הזמן היה לכם תלונות על ההורים, למה ככה, למה ככה, עכשיו אומרים לך, תשמע, אתה מדבר על החינוך של הילד, בוא, הנה, לא, יש לך, אתה עכשיו תוליד ילד, חנך אותו, במקום לבוא בביקורת, בוא תעשה כל מה שאתה חושב שזה נכון לעשות. אתה כועס שהבית היה ככה, תבנה בית איך שאתה רוצה. אתה כועס על הריהוט של הבית, תראה את זה איך שאתה רוצה. אתם עושים מה שאתם רוצים, כלומר, אתם יוצרים יצירה חדשה על פי המתווה שאתם קוראים. זה מה שמביא את השמחה. אז הנה, שמחת היצירה, מה רע בזה? התשובה היא בהמשך. בפסוק ד', בפרק ד', פסוק ד', וראיתי אני את כל העמל ואת כל כישרון המעשה, כי קנאת איש מרעהו גם זה הבל ורוטבוח. כלומר, הוא גילה שבעצם מה מדרבן אותו לפעול וליצור? קנאה ממישהו אחר. כלומר, לעשות משהו בגלל שמישהו אחר עשה אותו, או לעשות את זה יותר טוב ממנו. וזה בעצם כל כישרון המעשה היום. זאת התחרות החופשית. דרך אגב, פעם ביקשו לבטל את זה באמצעות הקומוניזם, שאומרים שהכל שווה. ואין תחרות. וזה הביא לניוון בכל מערכת הייצור הרוסית. לעומת מערכת הייצור
במדינות המערב, שהיא פתחה מאוד, בגלל התחרות, לתחרות הזאת, תחרות החופשית, תחרות העסקית, מביאה כל אחד ליצור משהו שאין, שמישהו לא עשה כמוהו. ומזה מתפתח העולם. אז שלמה המלך אומר, ראיתי אני כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי קנאת איש מרעהו. דרך אגב, אני בישיבה רציתי לבטל את הקנאה, בישיבה התיכונית. איך? כן. אז דווקא לקחת את, את המוקש. כן. אז כל הזמן בחידון ברכות שעשינו, התגשתי, אנחנו רוצים לשבח את כל מי שעמל ואת כל מי שטרח, וגם מי שלא זכה מקבל פרס, פרס כזה, פרס אחר. שלא יצא אף אחד נפסד מהמהלך הזה, ולא רק מי שזכה. אבל מצד שני, יש תמיד מי שזוכה. אז זה הצד הבעייתי. אז זה לא כל כך חלק, אבל מצד שני זה מדרבן את כל החמישים שיהיו ללמוד. כל אחד רוצה להגיע ראשון. אז יש פה קנאה, אבל לא קנאה שלילית עד כדי כך. אז זה לא פשוט. בוא נאמר ככה, אי אפשר לומר שבישיבה התיכונית היא מבוססת על תחרותיות בציונים. אין שם כל מי שאחד מקנה בשני, והשני רוצה להשיג. יש עזרה הדדית בישיבה התיכונית. כלומר, אם אתה השגת הישג, אז אתה גם עוזר למי שלא השיג. איפה שאני למדתי בישיבה התיכונית, זו הייתה תחרות מאוד קשה, והיא גרמה להרבה מאוד עגמת נפש. ולא היה עזרה, כי אני, למה לי לעזור כשאני יכול להשיג ציון יותר טוב? למה צריך לבוא על חשבוני? כן. אז אתה שואל לי קנאה סופית, אומר, מה, בסדר, יש, בשביל זה אמרתי חידון ברכות, יש בו את ה... בכל אופן, השארתי את החידון ברכות, לא ביטלתי אותו, ויש בו קצת תחרות, אם אתה רוצה להשיג את זה, אבל זה מאוד מאוד קשה לדייק במינון של התחרות הזאת. תנסה אתה לעשות את זה ותראה. אוקיי, בכל אופן, הנה פה המוקש של שמחת היצירה. כי אם אתה תיכנס לתוך שמחת היצירה, אתה תראה שזה שמחת הניצחון. הנה, עשיתי משהו שאחרים לא עשו. ואז בעצם אתה מנצח מישהו. ואז זה בא מקנאה וניצחון. הקנאה והניצחון, יש בהם... נגיד, כשל לא קטן. זו בעיה לא קטנה, שהיא מפריעה לכל תחושת השמחה. אז זו התחנה השלישית. עכשיו התחנה הרביעית, היא פרק ה' פסוק י"ח. תראו, הוא מתקדם כל הזמן לקראת הדברים הנכונים. פרק ה' פסוק י"ח. כי גם כל האדם אשר נתן לו אלוהים עושר ונכסים וישליטו לאכול ממנו ולשאת את חלקו ולשמוח בעמלו, זו מתת אלוהים היא. שימו לב, לשאת את חלקו ולשמוח בעמלו. מה זה? איזו עשיר השמח בחלקו. זה ממש השמח בחלקו. אז אתם רואים, אז עוד פעם נחזור. התחנה הראשונה, בריחה מן המציאות, שיחון. הורדנו את זה, הוללות. התחנה השנייה, אבל זה צבירת רכוש וכוח. יש בעיה, קשה מאוד. התחנה השלישית, זה שמחת היצירה. יש בה בעיית הקנאה. התחנה הרביעית, שמח בחלקו. אז הנה, אתה רואה, הוא מתקרב לאט לאט למסקנות הנכונות שאנחנו גדלים עליהן כל הזמן. האם יש בעיה בשמח בחלקו? כן. הבעיה משמח בחלקו זה מה יהיה אחר כך. עוד פעם, התחושה של הלא נודע. האם אני יכול לעשות משהו שישאר? בסדר, אתה שמח בחלקך עכשיו, מה יהיה מחר? ויש תחושה של החמצה מסוימת. כאילו הייתי יכול לעשות יותר. מה אני ישבתי והסתלבטתי במה שעשיתי? אתם יודעים,
אתם הולכים אצל הערבים למשל, אני אקח את זה כדוגמה. פועלי יום, אז יש כאלה, יוצאים לעבודה, חפשים עבודה, סבל, מי רוצה סבל? שכיר יום, אז עומדים בשוק הסבלים, אתה עולה לוקח, אתה רוצה להעביר מקרר מקום לבום, אתה לוקח אותו, הוא מעביר. הרוויח היום הרבה כסף, 300 שקל ליום. טוב, בשביל מה הוא צריך מחר לעבוד? הוא הולך לבית הקפה, יושב שמח, מתנהג שש בש, ביליארד, מבסוט. נגמר לו הכסף, עוד פעם יוצא לשוק, ומחכה שמישהו יזכור אותו, משלם לו כסף. שמח בחלקו, כן, לכאורה כן. קיבלת 200 שקל, 300 שקל, שב, תאכל, תשתה, תהיה מבסוט. אבל יש פה מין התעלמות מן העתיד. אין פה חיסכון, אין פה מחשבה על מחר. ואם מחר לא יהיה לך עבודה, ואם מחר לא יהיה מי שיפרנס את זה. אז מה, על מה אתה שמח? בדיוק. מבינים? יש פה גם צד שלילי לדבר. וזה הדאגה ליום מחר. אז עוד פעם, השמחה הזאת היא נקטעת, היא קטועה. אז זאת התחנה הרביעית. התחנה החמישית היא תחנה עוד יותר חזקה. וזה פרק ח' פסוק ט"ו, זה הפסוק שבו פתחנו היום. ושיבחתי אני את השמחה, אשר אין טוב לאדם אשר תחת השמש כביכול ולשתות ולשמוח, והוא ילבנו בעמלו ימי חייו אשר נתן לו האלוהים תחת השמש. והוא ילבנו. מה זה הוא ילבנו? הוא ילבנו פירושו, הוא ילבנו. ילווה אותו. ילך איתו. כמו הפעם ילווה אישי אליו. דהיינו, אתה מתחבר אל מעשה השם. שהוא עשה את העולם ועשה את המציאות. ואתה אומר, אני זורם במציאות, אבל לא סתם זורם זרימה חילונית, אלא זרימה אפילו דתית, זרימה עם מעשה השם. זה עוד יותר אמיתי מכל מה שראינו עד עכשיו. אבל גם זה ללא הועיל, מפני שהרבה פעמים אתה מוצא דברים מאכזבים במציאות. אתה אומר, אתה לא יכול להבין את מעשה האלוקים. אתה לא יכול להתחבר תמיד למעשה האלוקים. כמו הפסוק שאומר, מה זאת עשה האלוקים לנו? כאילו, אנחנו לא מאמינים שזה מעשה האלוקים. כי לא יכול להיות שהוא עשה דבר כזה, אבל הוא עושה את זה, אתה לא מבין. אז לא תמיד אדם יכול להתחבר אל מעשה האלוקים. למשל היום, כל אחד שואל, מה זה המסכות האלה? הולכים כמו כלבים עם זמם על האף. מה זה הדבר הזה? מה זה אתה עשה אלוקים לנו? מה הביא לנו איזה נגיף, מחלה, אין פרנסה, אין זה, אין זה. כמה אנשים יכולים היום להתחבר ולהיות שמחים עם מסכה? לא הרבה. יש כאלה. אבל הרוב לא אוהבים את זה. כל הקפסולות האלה, הבידודים האלה, כל הזום. הנה, ראיתם, נכנסתי, שרתם, כשהייתי בזום אף אחד לא שר. אז נכון, זה בדיוק מה שאמרתי. אז קשה להתחבר תמיד עם מעשה אלה. אז עדיין יש פה איזה משהו שמשבית את השמחה. זאת התחנה החמישית. התחנה השישית, וזאת התחנה הסופית, והוא לא הגיע לשמחה, היא פרק ט' פסוק ז'. פרק ט' פסוק ז', כתוב ככה. לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. לכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך אל יחסר. כלומר, זו שמחת כפרת העוון, כי כבר רצה האלוהים את מעשיך. כשאדם עובר תהליך של כפרה מסוים, עושה כפרות, שמח כי הוא נקי. לכאורה, גם זה משהו טוב. אדם נותן צדקה, אז הוא נקי.
הוא מתפלל בבוקר, הוא נקי. זאת אומרת, הוא שמח שהוא כאילו שילם את החוב שלו, במידה מסוים. כיפר על אבונו. מה הקשל שהוא מוצא בזה? הקשל הוא שזה הרבה פעמים דמיוני. כלומר, אתה סבור שרצה אלוהים את מעשיך. אתה מבטל את תקיפות המצפון על ידי כך שאתה חושב ואתה מרמה את עצמך שכיפרת על אמונותיך. אז אם כן, נשארנו עם דרך ללא מוצא. אז אתם, אחרי שאתם כתבתם את כל זה, אחר כך תסכמו את זה על פתק קטן. רק את התחנה ואת הבעיה. זה לצד זה, זה לצד זה. במשך החיים אתם תעברו את כל התחנות האלה, שתבין. וזה לא משנה שעכשיו שמעתם שיעור. כי השיעור נכנס והוא מתבית לו לאיזשהו מקום, אחר כך החיים הם יותר חזקים מהשיעורים. אבל אם אתם תחזרו על הסיכומים האלה, אתם תמיד תתקלו. עכשיו, מה שחשוב פה הוא לדעת להתקל ואיך לעבור, איך לעבור את את הקטע הזה מבלי שהכשל יגרום לכם לדיפרסיה, לדיכאון. כן. מה אתה אומר? תחנה שלישית? לחזור על השלישית? לא, הוא הלך לכיוון רוחני. זה כמו הראשון ברמאות העצמית, אבל שם זה הוללות, שם זה בריחה. הוא מחפר על עוונו, הוא מדבר עם בורא עולם, הוא הולך איתו. הרי התחנה הקודמת הייתה זרימה עם המציאות שתתחבר עם מה שעשה השם. אז כבר אתה מגיע. עכשיו אתם תראו, כשאני אתן לכם את המתכון לשמחה, תראו, זה יופיע. כלומר, חלק מהתחנות תופענה, אבל עם תיקון. חייבים תמיד להוסיף משהו, איזשהו סממן, כדי לשמור על זה, ולא לאבד את זה, ולא להפוך את זה לדמיון. כן. אז אנחנו נגיע גם לזה. אמרתי שיש פה, מין מפתחות כאלה, קודים, שאתה צריך להוסיף אותם כדי לקבל משהו שלם. כן. אז צריך להוסיף פה עוד סממן, זה מה שאמרתי מקודם. יש פה איזה קוד שאתה מבטל את הדבר השלילי, ואז אתה מקבל רק את הצד החיובי. אז זה עכשיו אנחנו נדבר. כן. גם זה נכון, אבל אנחנו נראה את זה כשנגיע לשם, לקטע הזה. של כאילו זורק את הכל מעלה. טוב. עכשיו אנחנו נגיע אל הדברים האמיתיים. אז תכתבו לכם עכשיו 4 נקודות שמביאות להשגת השמחה. אחרי שהבנו עם מה לא משיגים את השמחה, מה כן? א', חשיפה וגילוי העצמיות. תכתבו את זה. חשיפה וגילוי העצמיות. 2. עשיית חסד עם הזולת. 3. אהבה, שהיא נתינה. בסוגריים, ולא תאווה, שהיא קבלה. 4. לגוע בחיים הנצחיים.
אלו הם ארבעת הנקודות, אני חוזר עליהן, שמביאות לשמחה. אחד, חשיפה וגילוי העצמיות. שתיים, עשיית חסד עם הזולת. שלוש, אהבה. ארבע, להרחיב את נקודות המגע עם החיים הנצחיים. כן. אתה נדבר על כל נקודה. עכשיו, כל ארבעת הנקודות האלה הם ארבעת החגים שיש לנו. חג הפסח, חג השבועות, חג הסוכות ושמיני עצרת. יסן. חג הפסח, גילוי העצמיות. יצאנו מעבדות. אנחנו לא עבדים למישהו אחר. אנחנו. זה חג הפסח. חג השבועות זה להביא ביקורים. זה עשיית חסד. חג הסוכות זה אהבה. להיות מחוברים עם הקדוש ברוך הוא. בסוכה, ארבעת המינים, בבית המקדש. בשמחת תורה זה החיבור עם התורה שהיא החיים הנצחיים. עכשיו, זה עדיין מאורפל, כי לא התייחסתי לכל אחד בנפרד. אז אנחנו נתייחס עכשיו לכל דבר בנפרד. בואו נדבר קודם כל על גילוי העצמיות. ניתן דוגמה. כשלומדים תורה, כשאדם לומד תורה, אז השמחה הראשונה הוא שהוא מגלה שהוא יכול להבין. הוא מבין, אז פתאום הוא שמח. למה הוא שמח? כי זה הוא. אם הוא לא מבין, אז הוא בעצם חוזר כמו טוקי על מה שאמרו לו, אבל הוא לא מבין את זה. אז זה לא הוא. לכן חשוב שישאלו שאלות. כי כל אחד מנקודת מבטו, יכול להיות שהוא שמע את זה, אבל זה לא מדבר אליו, כי יש לו שאלה. הוא צריך לשאול את השאלה, ואחרי שנענה לו השאלה, זה יתיישב על ליבו. הוא צריך להבין את זה. אז ההבנה, זה הגילוי הראשון של העצמיות. אחר כך, כשאדם חוזר ומשנה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הוא מרגיש שזה מתחיל להיות חלק ממנו. עוד פעם, זה גילוי העצמיות, חיבור אל עצמו. זה חלק ממנו. אז הפעם הראשונה שהוא הבין, זה יפה, זה נכון, הוא מבין את זה, זה חדר אליו, אבל זה עדיין זה לא הוא. ככל שאתה משנן וחוזר, זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה הופך להיות חלק ממך. הדבר השלישי, השלב השלישי, היא ללמד אחרים. שאתה לוקח מישהו ומלמד אותו את מה שאתה יודע. אז יש פה, עוד פעם, אתה מגלה את עצמך ברמה חדשה. של יכולת להעביר הלאה. לא רק שזה יישאר אצלך. והשמחה הרביעית היא היכולת לחדש חדשים. היא יכולת להפיק ענפים חדשים. לא רק מה שלמדת, אלא אתה מדמה משהו למשהו, ואז יש לך פתאום יצירה חדשה. שלך. אז נתתי לכם פה ארבע דוגמאות בלימוד. יש דוגמאות בכל תחום, אבל בלימוד, אז אלו ארבע דרגות, תראו, כשילד מתחיל ללכת, הוא שמח מאוד, אבל לא מבין לשהו, כי הוא לא הולך לבד. הוא מתחיל לאכול לבד, הוא שמח, כי הוא יכול לאכול לבד. זה לא בתחום הלימוד, כמעט בכל תחום, הילד עובר משלב של עוזרים לו, לשלב שהוא עומד בפני עצמו. עכשיו, הנקודה הזאת היא מאוד חשובה, נקודה מאוד חשובה, ומאוד חשוב שאני אדגיש את זה. הרבה פעמים אדם מצטער שמישהו אחר לא יכול להחליט מישהו. כי היה לו יותר טוב שמישהו אחר מחליט. הוא גדל בחממה, הוא גדל בבית, הוא גדל בישיבה, הוא גדל במקום שבו יש מי שפותר לו את הבעיה. והוא קשה לו, עובר קושי במעבר לכך שהוא צריך לפתור את הבעיה בעצמו, אין לו את מי לשאול. אין לו עם מי להתייעץ. ואז הוא אמר, כמו שאמר רבי עקיבא על רבי אליעזר,
הרבה מאות יש לי ואין לי שולחני לרצותן, אין לי מי שיפרוט לי, אין לי מי שיגיד. אבל מצד שני, הרגעים האלה הם הרגעים הבונים את האדם. הוא מקבל כוח לא להיות תלוי, אלא להחליט בעצמו. אז הוא צריך לעבור את הקטע של התלות ברגע של גילוי עצמי. וזה רגע חשוב מאוד. אז צריכים לדעת את הקושי, אבל צריכים גם לעבור אותו. הרבה פעמים אנחנו נמצאים במצב שבו קשה לנו לבחור. וזה גורם לנו הרבה מאוד קונפליקטים פנימיים. ואנחנו מצטערים על הקונפליקטים, אנחנו רוצים שהדברים יהיו פשוטים. אבל זה לא כך. בסופו של דבר, מה שאתה מחליט, וזו נקודה חשובה מאוד שאני רוצה לומר, מה שאתה מחליט, גם אם היא החלטה נכונה, וגם אם היא החלטה לא נכונה, זאת החלטה שלך. אתה צריך להיות שמח שקיבלת את ההחלטה. ואם זה הכישלון, אז תלמד להתגבר על הכישלון ולהמשיך הלאה. אבל תשמח שאתה החלטת ולא מישהו אחר החליט בשבילך. כי בעצם האדם נבחן בחיים, לא על התוצאות, אלא על ההחלטות. אם שקלת נכון, גם אם נניח במקרה הזה טעית, אבל שיקול הדעת שלך היה שיקול נכון. יכול להיות שזה לא התאים למציאות. כי מי שעמד מולך הוא לא מה שאתה חשבת. אבל השיקול שלך היה שיקול נכון. אז אתה שקלת והלכת לכיוון הזה. אז אחר כך זה לא יצא נכון. בסדר. אבל פעם הבאה זה יצא נכון. או תלמד להסתדר עם מה שהחלטת. אבל תשמח שאתה החלטת, ולא מישהו אחר החליט בשבילך. לא סתם אמרו חז"ל, רוצה אדם בקו שלו מתשעה קבית של חברו. ככה ירושלמי אומר. ויש נפקא מינה מזה, לגבי אם אדם הפקיד פיקדון, נניח, הפקיד פירות אצל מישהו, והוא לא בא לקחת, ובינתיים הזמן עובר, וחלק מהפירות מרכיבים. אז זה שקיבל את הפירות, אומר לעצמו, מה, אני אחזיק את הפירות ירקבו? אני רוצה לעזור למי שיפקיד אצלי ולמכור את הפירות. ואז הוא מוכר אותם. והנה בא בעל הפירות, אומר לו, איפה הפירות? הוא אומר לו, אני אגיד לך את האמת, פחדתי שזה ירקב. מכרתי אותם. מה עשית? מה, עשית דבר טוב? שמרתי לך על הכסף? לא, אבל אני את הפירות האלה, אתה יודע כמה השקעתי בהם כדי לאכול מפרי העץ שאני נתתי. עכשיו בא, תביא לי כסף, אני אלך לקנות פירות שמישהו אחר עשה. רוצה אדם בקו שלו מתשעה קווית של חברו. עכשיו אנחנו ניכנס לתוך המושג הזה. מה זה נקרא שלך? מה זה שלך? מה זה קו שלו? מה זה? אומר רש"י, שהוא יגע ועמל בו. זאת אומרת, אם לא יגעת, זה לא שלך. נניח שאתה קיבלת בירושה את העץ הזה. עם פירות. האם אתה באמת תבוא למפקיד, לשומר, ותגיד לו, מה עשית? אני רוצה איזה קו שלי, אומר, מה קו שלך? קיבלת את העץ הזה בירושה, או מי שנתן לך מתנה. לכן רש"י מדגיש, הקו הופך להיות שלו כשהוא עמל בו. עכשיו, בוא ננתח את זה. למה זה נקרא שלך? אתה עכשיו הולך, זורע זרע באדמה, ועובד, משקה, מעדר, ולאט לאט צומח עץ. אחרי 3 שנים, פירות, 4 שנים. עכשיו תגיד לי, אתה אומר, העץ הזה הוא שלי. מה זה שלך? הזרע שקיבלת היה שלך? לא. האדמה שלך? לא. האוויר שלך? לא. קרני השמש שלך? לא. אז מה שלך? מה הפך לי? איך זה נהיה שלך? הוא אומר, כי אני עמלתי ויגעתי בו. העמל הוא שלך. ההחלטה לעמול והעמל, שאתה עמלת, והצעת, אז ההשקעה היא שלך. ההשקעה, אז יבוא מישהו וישאל, ההשקעה היא שלך? רגע, את הכוח קיבלת מהקדוש ברוך הוא?
את החוכמה קיבלת מהקדוש ברוך הוא, את השרירים קיבלת מהקדוש ברוך הוא, השם נותן לך כוח לעשות חי, אז מה שלך? מה נשאר שלך? ההחלטה. ההחלטה לעמול ולהשקיע היא שלך ואך ורק שלך, כי הקדוש ברוך הוא לא מתערב. אתם מבינים עד איזה נקודה אנחנו מגיעים כדי להבין מה נקרא לסמוך בעצמיות? בבחירה, כשאתה בוחר לעשות טוב, ושוב, לא בתוצאות, כשאתה בחרת לעשות טוב, אתה צריך להיות שמח בזה שבחרת. כי הקדוש ברוך הוא לא בוחר בשבילך, והוא לא כופה עליך את הבחירה. ותמיד יש לאדם את הזכות לבחור. גם במצבים הכי קשים הוא יכול לבחור. זה נקרא שלא. ועל כך תבוא השמחה. אז עכשיו, עברנו כמה וכמה מדרגות של העצמיות, גילוי העצמיות, חשיפת האני האמיתי שלי. אז ברור שכשאדם עבד, זה לא הוא. כשאדם עושה, נופל לתאוותיו, זה לא הוא. הוא העבד. מה ההבדל בין עבד למי שותה לך פקודות, לבין התאוות הבשריות, שהן מכתיבות לך מה לעשות? תראו, דוגמה. דוד המלך. מי ישקני ממים מבור בית לחם אשר בשער? והתאווה דוד, בתאווה, יוצא לשתות מים. אבל לא סתם מים, מים מילדותי, מים מבור בית לחם, מים של שבט יהודה, שעכשיו נכבש בידי פלישתים. מי יביא לי את המים האלה? זאת תאווה, נכון? שלושה גיבורים הבקיעו בחרבות שלהם, נכנסו, עשו שמות שם את הפלישתים, הביאו, שאבו מים, בדלי, הביאו לו, הנה דוד המלך. דוד המלך מסתכל. אתם סיכנתם את חייכם בשביל תאווה שלי לשתות מים? המים שלי שווים את הדם שאתם סיכנתם? עכשיו כשאני שותה מים, אני מרגיש כאילו אני שותה דם. אני לא אשתה את המים. המים האלה, אני אנסח אותם להשם. ראיתם פה את התאווה בתפארתה, ואת ההתגברות על התאווה בהוד ההתגברות. מצד אחד, איך התאווה היא קורעת, אבל מצד שני, היכולת לשלוט. ולמה? כי המים הגיעו בדרך של סכנת פשוט. חוץ מזה, אתה הולך לתת דוגמה לאחרים, מה יגיד? סיכנת חיי חיילים של לשתות מים כאלה, בצבע כזה ובטעם כזה? אומר לו, זה יהיה להשם. ניסוך המים להשם. סיכנתי, אם מישהו סיכן את חייו, סיכן למעלה כדור פה, לא למעלה. אבל אתם רואים פה את העבדות לתאווה, הנקרא שאדם עבד לתאוותו. אז זה לא הוא. וזה קשור לנושא אחר, אבל אני רק מזכיר אותו. לא כל מה שאדם רוצה והוא מבצע, פירושו של דבר שזה הוא. כי הרבה פעמים הרצון הוא כפוי, הוא לא רצון אמיתי. בהתחלה קשה לזהות את זה, אחר כך אדם יכול לזהות את זה, קלות. אני אגיד לכם פטנט, אבל אני לא יודע אם זה יעזור לכם, אולי בעתיד זה יעזור לכם. כי אתם מרגישים רצון עמוק מאוד לעשות משהו. אתם תרגישו שזה עולה מלמטה למעלה. אם זה עולה בצד שמאל, זאת תאווה פסולה. ואם זה, אתם מרגישים את התחושה הזאת עולה בצד ימין של הגרון, זה כיסופים חיוביים. תשימו לכם שני מדים, צד ימין, צד שמאל, תראו איפה הססמוגרף, איפה המחוג מתחיל לנוע. זה תחושות פנימיות. אם זה באמצע, כלומר, זה כלול, בלול, מעורבב, גם וגם.
אתם יכולים לעשות את זה. אל תאכל יום שלם. ואחר כך תיגש למטבח, עם הבישול, משהו שאתה מאוד אוהב. תשים לב מאיפה עולה, באיזה צד עולה הרצון לאכול. שים לב זה בצד שמאל. ואם אתה רואה אדם עני, מסכן, מרוד, באמת אין לו כלום, והוא בוכה בבית שאין לו, ואתה מרחם עליו, אתה מרגיש שאתה רוצה לתת לו, באותו רגע שים לב מאיפה עולה הרצון לתת. ואתה תראה את זה בצד ימין. וזה ססמוגרף שכשאתה לא יודע אם זה מכאן או מכאן, אז תראה איפה זה. והרבה פעמים יש דברים חיוביים, שנראים חיוביים ממש שליליים. ויש דברים שעל פניהם נראים שליליים, אבל הם חיוביים. יש בלבול. אבל בואו נחזור ונאמר, קודם כל להשתחרר מן העבדות. אי אפשר להיות שמח כשאתה עבד, נקודה. חג הפסח הוא בעצם חג החירות. הוא ההשתחררות ממישהו שכופה עליך את רצונו. בין אם זה אדון חיצוני, ובין אם זה משהו כפייתי בתוך עצמך. יצרים, תאוות וכדומה. אז זה, לזה קראתי חשיפה וגילוי העצמי. כמובן, כשאתה עושה דברים שאתה מרגיש שאתה, זה מדבר אליך וזה חלק ממך, זה גם כן חלק מהעצמיות שמביא לשמחה. אבל זה לא הכל. זה שלב אחד. השלב השני, עשיית חסד עם הזולת. זאת אומרת, אדם שמגלה את עצמו, וכל הזמן בעצמו, ועם עצמו, הוא לא יגיע לשמחה בלי השלב השני. השלב השני הוא עשיית חסד, וזה חג השבועות. חג השבועות הוא חג הכרת הטוב, החג הנתינה של ראשית פרי האדמה. וזה כבר מתחיל להיות רצון חופשי, זה לא תאווה, כי לתת זה לא תאווה לקבל. הרצון לתת. אדם צריך להרגיל את עצמו לתת. בכל תחום. זה בסופו של דבר יגיע אליו בחזרה. זאת השקעה משתלמת. זה חג השבוע. הנתינה, הכרת הטוב, עשיית חסד. אני עוד משהו שרציתי לומר בשחרור העצמיות זה להשתחרר מהרגלים. זה לא אמרתי מקודם, אני עכשיו חוזר. יש הרגלים שאדם משתעבד להם בגלל חוק ההתמדה, בגלל ההרגל. ואני אתן לכם, אתם יכולים לעשות ניסיון. תתחילו להזיז את הרגליים כך. לא עכשיו. כן, אני יודע. הוא חומר ועושה. תתחיל להניע את הרגליים כך. יום, יומיים, שלוש. ביום הרביעי פתאום אתם תראו שהרגליים נעות כך. אז אתה בהתחלה צוחק. אחרי שבוע, אחרי שלושה שבועות אתה אומר, מה אני עושה? אתה רוצה להפסיק את זה? והרגליים לא נשמעות. באותו רגע שאתה אומר, די, אתה עוצר. אגב, בלי משים שאתה השם לומד, הרגליים מתחילות להמשיך לנוע. כל הרגל. אתה מרגיל את עצמך כל בוקר לשתות קפה. אז אתה פתאום הולך לקפה לעצמך. מגיע יום של צום, אני לא יכול לשתות. עוד פעם, אתה משתעבד למשהו. זה לא אתה. אז מה עושים? יום אחד אתה לא שותה קפה, אתה שובר את ההרגל. אתה הופך אותו ללא הרגל. כל דבר, חוץ מהרגל לדבר טוב. אתה רוצה לקום בבוקר מוקדם, זה הרגל טוב, אל תבטל את זה.
אבל תמיד תשימו לב שאתם לא נכנסים להרגל שלילי. כי אין לאדם שליטה על זה אחר כך. נדבר על קימה מאוחר. זה הרגל. אתה לא יכול להשתלט על זה אחר כך. אתה לא מסוגל להשתלט. אתה צריך לעשות מאמצי על. אבל צריך לשבור את ההרגלים, כלומר, ליצור הפסקות, כדי שלא תהיה משועבד למשהו הזה. גם אם זה לא כל כך רע. מה, לשתות קפה זה רע? לא. אז אתה פעם, אתה פעם בשבוע לא שותה קפה. למה? כדי לא ליצור את הרצף. אני לא רוצה להגיד לכם שפעם בשלושה ימים, כי זה, כל שלושה זה חזקה, אבל פעם בשבוע. זה חלק מהשחרור והעצמאות, להיות אני. אז עוד פעם אמרנו, הראשון זה להשתחרר מההרגלים ומהשעבודים, השני זה להתרגל לעשות חסד. עכשיו, איך אנחנו משכנעים את עצמנו לעשות חסד? כי איך אמרתי לכם פעם אחת שבאתי לתורם, בקש ממנו עזרה לישיבה, אז הוא אומר, סבתו, תשכנע אותי לתת לך, אני עבדתי על הכסף הזה מאוד קשה. מה פתאום שאני אקרא את הכסף שעבדתי לו כך קשה ואתן לך אותו? שכנע אותי, אמרת לו, אתה רוצה שאני אשכנע או אתה לא רוצה? סתם אתה אומר. הוא אומר, לא, אני רוצה שכנע אותי. אני מסתכל. דע לך שחלק מהכסף שאתה מקבל מעט הקדוש ברוך הוא זה בשביל לתת את זה לישיבה שלנו. אז הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, כן. אבל איך אתה יודע? אמרת לו, זה שאני עובד, עובד לידך כאן. ממי שלח אותי אליך. לא אומר לך את כל הכסף שלך. לא ביקשתי, אבל משהו קטן. קיבלת בשביל לתת לי. אז אתה צריך להיות שמח שאתה מבצע את שליחותך. אבל זה רעיון טוב וכתב צ'ק. אז איך אומרים? נתתי לכם טיפ לחיים. היה שווה. אילולי באנו לשמוע אל הדבר זה דיין. ועם השיחה הזאת לא רואים אפילו שצוחקים. תקמתים את העיניים. אוקיי, עכשיו חג הסוכות. זה חג האהבה. יש נתינה, ומישהו שאל אותי כאן, מה ההבדל בין זה לזה? נתינה, אני כאן, אתה שם, אני נותן לך. אהבה זה יצירת חיבור, זה יצירת אחדות, זו נתינה שיוצרת אחדות. זה האהבה. עכשיו טיפ לחיים. כשאתם הולכים להתחתן, אז אל תחשבו כל הזמן, מה אשתי יכולה לתת לי, אלא מה אני יכול לעשות. מה אני יכול לתת לה? באיזה תחום היא חלשה שאני חזק בו שאני יכול לתת? ככה בונים את האהבה. ועוד פעם, זה לא נתינה, בסדר, נתתי לעני והוא הולך. כאילו, נתתי, לא עוד גמרנו, לא. זה נתינה רצופה לאנשים שמסביבך כדי ליצור אחדות אחת. זה נקרא אהבה. וזה חג הסוכות. יש בזוהר כתוב, שמאלות תחת ראשי, ימינות חבקני, הימינות חבקני זה חג הסוכות. ושם מגיעים לשיאים של שמחה. בחג הפסח לא כתוב ושמחת בחגיך. חג השבועות כן, כי זה נתינה. חג הסוכות זה עוד יותר. כן. כאן אתה מתבלבל בין העצמיות כאגואיזם, כרצון לקבל הכל אליי, כי אז זה נקרא עצמי, לעצמיות שאני
הכיוון שלה הוא כיוון של נתינה. היא לא כאן, היא בעבודה. כשאדם חושב על עצמו, והוא רוצה את הכל שיש שלו, אז הוא לכאורה צריך להיות שמח. אבל זה בדיוק המתכון לא להיות שמח. כי כל מה שקיבלת זה בעצם לא אתה, זה משהו חיצוני לך. כשאתה נותן לאחרים, זה אתה. אתה נתת והנתינה היא שלך, והיא תישאר תמיד שלך גם אחרי שנתת. אז העצמיות והנתינה הם מחוברים יחד. הכיוון הוא ממך החוץ, לא החוץ אליך. החץ צריך להיות ממך לכיוון החוץ. אז זה אתה, ואז אתה נמצא בכל מקום. לעומת זאת, אם אתה רק מקבל, אז האני שלך נדחק למטה, למטה, והכל בעצם זה לא אתה. הכל זה חיצוני. כן. 3955. נכון. זה כבר משהו אחר. לא מסנך השם אסנה, וקורא את אותה, לאויבים היו לי, כך אומר דוד המלך. כן. עכשיו, בהמשך, אדם מגיע לאהוב כל אדם מישראל. זה דרגה מאוד גבוהה. הדרגות הן כל כל אדם צריך לאהוב את עצמו. אחר כך הוא יאהב את אשתו. אחר כך הוא יאהב את עם ישראל, אחר כך הוא יאהב את השם. זה הסדר. לא יכול להיות מצב שבו אדם אומר, אני אוהב את השם, אבל הוא לא אוהב אדם מישראל. ולא יכול להיות מצב שאומר, אני אוהב את כל ישראל ואת אשתו הוא לא אוהב. ולא יכול להיות מצב שהוא אוהב את אשתו ואת עצמו הוא לא אוהב. הוא כועס על עצמו, הוא שונא את עצמו. אתם רואים איך? ואהבת לרעך כמוך. משמע, קודם כל אתה צריך לא לשנוא את עצמך. שאתה נכשל בזה, ואתה כישלון בזה, ובזה אתה לא טוב. לא, תסתכל על הדברים החיוביים שלך. ואז תתקדם על. עכשיו, יש כל מיני טיפים בדברים האלה. אנחנו לא יוצאים מהשיעור הזה כשאנחנו יודעים את הכל. אבל יש טיפים, אומר, איך אדם אוהב את חברו. זה עין טובה, להסתכל על הדברים הטובים שהוא עושה, לתת להם משקל גדול יותר מאשר לדברים השליליים. על ידי כך, אתה מגיע לאהבה. אבל עוד פעם, אתה ציינת מקודם למה נכון. אסור להתעלם מן המציאות, ולא לתקן את הכשלים, את השגיאות, נגיד, לא, אני אוהב את זה, ולערבב את הכל. אבל עוד פעם, זה כבר להיכנס יותר מדי פרטי. כן. כן. נכון, נכון. אתה רואה שכשמיכה הנביא אמר שלושה דברים, יגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך. עשות משפט ואהבת חסד. ויש דבר שלישי. אם לא היה דבר השלישי הזה, הייתי אומר, עשות משפט, אני השופט, ולא כל הארץ משפט, ולא כל הארץ כבודו. הוא השופט. אין מי שיעמוד בפני. יש גאווה. אותו דבר, עשיית חסד, יש גאווה. אני עושה חסד. לכן באה הצלע השלישית. והצנאה הלכת עם אלוהיך. הצנאה הלכת זה ענבה. שתדע שהשם הוא אלוהי המשפט, ולי הכסף ולי הזהב. אתה לא נותן את שלך, אתה נותן מה שהשם נתן. אז זה הצנאה הלכת. אז אמרתי, כל צד, יש את הצד השני, אנחנו צריכים תמיד לתקן את זה. שזה לא יהיה מעוות. והדבר הרביעי, אמרנו שלושה דברים, הדבר הרביעי, להתחבר אל מקור החיים הנצחי, דרך התורה והמצוות. להתחבר אל בורא עולם דרך המצוות שלו, דרך ההבנה העמוקה של המצווה, דרך לימוד התורה. כל המטרה של לימוד התורה זה להבין מה השם רוצה, ועל ידי כך אתה מתחבר אליו. וזה חיבור אל משהו נצחי שהוא לא פוסק לעולם. נגילה ונשמחה בך. השמחה הגדולה ביותר היא כשאדם שמח בבורא עולם. כי זה דבר שלא נגמר. אבל הוא צריך לעבור את כל השלבים שאמרנו. את העצמיות, להשתחרר מהרגלים, להשתחרר מהעבדות, להשתחרר מהיצרים, ללמוד לתת,
ללמוד לאהוב, ואז הוא מגיע אל המדרגה הכי גבוהה של השמחה, שזה שמחת תורה. זה הדרגה הרביעית. אז הנה לכם פה את כל המתכון לחיים טובים וחיים שמחים, בתנאי שאתם תעמיקו בזה. כלומר, תגלו איפה פה הנקודות החיוביות והשליליות, מה צריך לתקן, מה צריך לתקן. כלומר, אני אומר, את כל הדברים האלה שמעתם ממני עכשיו, אבל זה לא מספיק. כל אחד צריך לעבור על זה ולנסות לחשוב. אתם גם כן תתווכחו ביניכם. זה ישאל וזה ישיב, האם זה ככה. לאט לאט אתם תזקקו את מה שאני אמרתי, ולא תקבלו אותו ככה בצורה סתמית. ושהרבה פעמים יש כל מיני שאלות, ואתם עלולים לטעות. אז לכן חשוב לזקק. אז בואו נחזור סוף השיעור הזה על כל מה שאמרנו. נחזור קודם כל על כל התחנות שעשה קהלת, שש תחנות שהוא עשה. תחנה ראשונה היא הבריחה מן המציאות, השכרות וההוללות. והבריחה הזאת מן המציאות מולידה אחר כך אכזבות נוראיות. תחנה שנייה, רכושנות וכוח, צבירת רכוש וכוח. הכשל הוא מי יקבל את זה אחריי? תחנה שלישית היא לשמוח במעשיו, ביצירה שלו. עכשיו, הנה, תיקחו למשל את התחנה השלישית הזאת. הרי אמרתי לכם שלשמוח במעשה זה טוב, לשמוח ביצירה זה טוב, אבל עוד פעם, תשימו לב, האם זה קנאת איש מרעהו? זאת אומרת, זה שאתה עושה דבר טוב, זה רק כדי להיות יותר טוב ממנו, זה שמחת הניצחון. אני מוכשר יותר, אני טוב יותר, או זו שמחה של גילוי מה שיש בך. אתם מבינים מה שאני אומר? מה המלך לא הגיע לשמחה, כי העשייה שלו הייתה קנאת איש מרעהו. אז שוב, זה לא אני. אני עושה כי אני רוצה יותר טוב ממך. כלומר, בעצם אתה מאלץ אותי לעשות משהו, לא אני מאלץ את עצמי. אז אם יש לאדם כישרון, לומר, לנגן, אז אם אתה רוצה לנגן טוב יותר, כי אתה מרגיש שאתה רוצה להיות שלם יותר, זה העצמיות. אבל אם אתה רוצה לנגן טוב יותר, כי הוא ניגן טוב יותר, או אתה עומד בתחרות מולו, אז עוד פעם, קנאת איש מרעהו. אז אתם רואים איפה פה הכשל, ואיפה פה התיקון של הכשל. אתה צריך להיות שמח ביצירה שלך. כי סוף סוף הוצאת לאור את מה שהיה לך בתוך הלב. לא בגלל שהוא עשה משהו. עכשיו, אדם לא יכול להימלט מן הקנאה הזאת. יש תמיד קור טוב של קנאה. אל תנסו להיות צדיקים גמורים, זה לא תצליחו. סוף סוף אנחנו בני אדם, לא מלאכי השם. אז אל תנסו להיות מלאכים. אבל לפחות תלכו בכיוון של להיות מלאכים. לצאת כל פעם מן הכבלי ברזל, כדורי ברזל שמושכים אתכם כל הזמן לאדמה. תחנה רביעית, אמרנו, השמח בחלקו. אבל עוד פעם. שמח, עובד קצת ושמח, עובד קצת ושמח. הוא לא דואג למחר, הוא לא חושב למחר, הוא מבזבז את הכסף שלו. זה לא בדיוק השמח בחלקו. מה התיקון של שמח בחלקו? אמרנו, זה גילוי העצמי, שמח בחלקו פורשו. אתה שמח בכישרון שהשם נתן לך, אתה שמח ביכולות שהשם נתן לך, אתה שמח בדברים המיוחדים שבך, אבל במה שיש לך אתה עושה ופועל, לא יושב את קפה. כל היום עבדת שתי דקות, עשית כסף וישבת לשתות. זה לא שמח בחלקו. הלאה. תחנה חמישית. אמרנו להתחבר אל מעשה השם. אבל יש פה משהו מאכזב. אתה לא יכול תמיד להתחבר אל מעשה השם, כי החיבור הזה הוא לא חיבור נכון. ועוד פעם, המערכת ששלמה המלך בנה, היא כל פעם ניסה תחנה בפני עצמה. אם אנחנו מה שבנינו ארבע נקודות, הם ארבע שלבים, אחד מעל השני. לא אמרת לכם, תעשו חסד ותהיו שמחים, זה לא נכון. צריך לעבור לאט לאט, קודם כל להשתחרר מהעבדות, להשתחרר מיצרים, אחר כך לעשות, אפשר לעשות כולם בבת אחת, כלומר, לא צריך להגיע לשלמות בכל נקודה, כדי לעבור לנקודה הבאה.
אפשר קצת מזה, אבל צריך להיות לפי הסדר. אתה לא יכול להתעלם מהבסיס ולהגיע ישר לדבר האחרון. והתחנה השישית, אמרנו, זה לחפר על עוונותיך, להיות נקי. זה טוב מאוד, אבל הרבה פעמים אדם מרמה את עצמו, אני נקי, או לפעמים הוא משתמש בצדקה וכל מיני זה, כדי לחפר על עוונותיו, ואז הוא ממשיך הלאה בדרכו. זה לא רצה אלוהים את מעשיך בדיוק. ואלו שבעת הדברים שלא מובילים לשום מקום, ואלו ארבעת התחנות שאמרנו שהם מובילים אותנו לשמחה אמיתית. שאלות נוספות על מה שאמרנו. כן.